משוגע, אני משוגע. מי משוגע, אני משוגע. מי משוגע, אני משוגע. היי, עלה ממעיין ובולני. שלום לעומרי גליקמן, סולן התקווה 6. היי, מעניינים. הכל טוב. בשבוע שעבר אתם מפרסמים את המנון הלוחם, שילוב של כל מיני המנונים ושירי מורל. זה המגה המנון למעשה. לקחנו המון המנונים והפכנו אותו למגטרון. למעשה זה רעיון שהיה לנו הרבה זמן, לקחת את שירי הפלוגות של היחידות הקרביות, הדברים שפחות מוכרים, לא שירי להקות צבאיות או שירים רשמיים של יחידות, אלא הדברים שהם שרים יותר בשטח, לפני מסעות, באימונים, שזה דברים מדהימים ומרגשים, מלאי אנרגיות, ולקחת ממש את הבולטים מהם ולעשות איזה מישמש כזה, איזושהי מחרוזת שתאגד את כולם, לתת איזושהי מחווה כזאת ללוחמים הקרביים. במקור זה היה פנייה של דובר צה"ל, שרצו שנעשה איזשהו שיתוף פעולה שהוא לכבוד החייל הקרבי, וזה הרעיון שעלינו איתו. זהו, יצרנו את הדבר הזה. תגיד, כמה מהשירים הכרת מראש? תשמע, קיבלתי קרוב ל-50 סרטונים, אז המון, את הרוב לא הכרתי למעשה. אז זה היה כיף ככה להכיר ולראות ולעשות את כל הריסרצ' של, הדבר הזה, וככה דגתי את הבולטים ביניהם. יש המון לעיתים, זאת אומרת, כל שיר כזה הוא לעית בפני עצמו. אז אתה דג ומנסה לחבר ברמת הקריאייטיב, מה שהולך אחד עם השני בשביל שזה ייצור איזושהי יחידה אחת שלמה. אומרי, אתה צריך גם להיזהר מן הסתם לא להעליב, כי כל שיר זה בעיקר אנחנו הכי טובים ואחרים פחות. נכון, ולמזלנו היה לנו את דובר צהל איתנו לכל הייעוץ שאנחנו פחות מבינים בו, ואנחנו הבנו שיש תחרותיות אדירה בין כל היחידות הקרביות. אז ניסינו למצוא, גם להיות הוגנים, גם לרצות את כולם, שזה בלתי אפשרי, אנחנו מקבלים המון המון הודעות עכשיו, שלמה לא מודיעין, למה לא 8200, אנחנו לוחמי קו ראשון עכשיו, זה, אתה יודע, כיפת ברזל פתאום נעלבו, ובאמת יש המון, ההגדרה של חייל קרבי באמת התפתחה לכיוונים שונים בשנים האחרונות. הלחימה נעשית בדרכים שונות, אז ככה כל אחד רואה את עצמו כלוחם מהשורה הראשונה, וזהו, והמטרה פה הייתה באמת גם להצדיע ללוחמים הקיימים, לוחמי החיר, וגם להראות את המשפחתיות, האחדות, את הביחדנס. כשאני הגעתי לשם לצילומי הקליפ, היו 150 לוחמים משלל יחידות, ואתה רואה איך ברגע כולם מוצאים את המחנה המשותף והופכים ליחידה אחת, וזה באמת אחד הדברים הכי מרגשים שבישראליות, באמת, החיילים הקרביים. זהו, אנחנו רואים אותך בקליפ, החיילים סביבך זה לא ניצבים, לוחמים של ממש. זה ממש חבר'ה עצמם, הביאו ממש מכל בסיס, וזה דובר צה"ל עשו עבודה מדהימה מבחינה הפקתית, משהו שנגיד לא היינו יכולים לעשות בעצמנו באופן עצמאי, לא היה לנו גיבוי של צה"ל. זה גם התסחים ברחבת בה"ד 1, שבדרך כלל אסור לדרוך עליה בכלל, והצוערים של בה"ד 1 שהשתתפו בתסחים, אז הייתה הפקה מורכבת, אבל אותנטית. זה נראה מפגש מאוד ייחודי, תגיד, מי השפיע על מי שם? הם עליי בטוח. אני התרגשתי כל הזמן, אני גם ככה, הייתי מלא כבוד, אני לא הייתי חייל קרבי, וכל הזמן זה שיחק לי בראש, אוקיי, אומרי, מה אתה עכשיו מתיימר להיות נושא דגל של שיר הצדעה לחייל הקרבי? ונורא היה לי חשוב שאני נותן להם את התחושה שאני מכבד אותם ברמה אמנותית, במוזיקה, אני מחזיר להם, זה מה שאני יודע לעשות, ונותן את הכבוד. אתה יודע, השיר העיקרי שאנחנו שומעים גם בהתחלה זה מי משוגע, וזה כמובן מזכיר לנו את החייל עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. יש את הצילומים שלו, שר ורוקד לשיר הזה. כן, האמת שזה גם בהתייעצות עם דובר צה"ל, הבנו שהמי משוגע, אני משוגע זה משהו שמאוד מאוד מאחד את כל היחידות הקרביות. זאת אומרת, מעבר לתחרות שכל אחד יש לו את השירים שלו, אז רצו להכניס את האלמנט הזה, וידענו שזה מאוד מזוהה עם עמית בן יגאל גם. וידענו שאנחנו רוצים להכניס את זה, כי זה משהו שיש בו כל כך הרבה אנרגיות ומשמעות, וגם במקרה הזה שמזוהים הסיפור העצוב. אמא של עמית יצרה איתנו קשר ביום חמישי, ביום שזה יצא, מאוד מאוד התרגשה מזה, זה ישר זרק אותה בחזרה לכל התופת והכאב. ביום חמישי הזה יש את ההזכרה של עמית, הם רוצים להקרין את השיר שם, זה מאוד מאוד מחובר לו ולחבר'ה שלו. זה לזכור מתוך שמחה ומתוך הרבה כוח. אני רוצה לחשוב שכן, כן, כן. עומרי גליקמן, התקווה 6, מהיום חייל קרבי, תודה רבה. לגמרי, תודה לכם.